קריית שמונה, בוקר טוב. אני גיטרה, הרוח מנגן עליי בחילופי עונות. אני גיטרה, מישהו בועט עליי בחילופי המנגינות. בוקר טוב לכם, אנשים, שיהיה לנו אחלה של יום, רגוע בלי פצצות בכלל, ולא פצמרים. על משבצות רבות, אשכול בשם על השולחן, ואגסים ויש ססה וגם סנגריה. גיטרה, הרוח מנגן עליי חילופי עונות. שיהיה לנו אחלה יום.